חברים, היום אני רוצה להכיר לכם בן אדם ענק. בן אדם שאני מכיר אותו כבר המון שנים, אבל לא ידעתי. תשמעו, אני אפילו לא רוצה לספר לכם עד שתגלו בעצמכם. אז בואו נעשה לו ביקור. בואו. היינו אצלו לפני איזה שבוע ואמרנו לו, תקשיב, אנחנו חוזרים עם מצלמה. חזרתם? יאללה, בואו. אוקיי. בואו. אתה רואה? פה, אתה רואה פה זה כל החלומות שהם מתגשמים. וואו, וואו. וזה המשרד שלך? כן. אז בואו, בואו, בואו. בואו נתחיל עם החלום שלי. בואו. בלום, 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 בלום. לקוף, סכן ישר. כן, תגיד לי כמה זה. זה, רד. בכל מקום כותב 175, במיוחד בטינדר. בוא תעלה. תרם. תרם. זה עובד. לא רוצה. אני בן 37, מנתניה. גדלתי במקום מאוד לא טוב, שהוא מקום שראיתי הרבה דברים, הרבה משפחות, הרבה דברים שהיו זקוקים לעזרה, והיה לנו מצוקה במשפחה. ראיתי רואה את ואנדאם, הייתי מעריץ מאוד מאוד את ואנדאם. ככה התחלתי, וראיתי שאם אני לא הולך לספורט, אז אני נאבד. זה או ספורט או שאני נאבד בכל הבלגן שהיה לי בחיים, עם המצוקה והכל. ובגיל 24 התחלתי לעזור לאנשים פה ושם במכון. תוך כדי גם הייתי מתחרה, במר ישראל, בכל התחרויות. ומגיל 25 התחלתי לזכות, מקום ראשון, ככה התחלתי לאט לאט להתקדם. טוב, זה הגביע הראשון שלי, זו התחרות השונה שלי, אני שומר אותו קצת מעובד, זה משנת 2003, מר ישראל. אז זה זכיתי מקום שני, אז אני שומר אותו, זה הראשון, פה זה של ארלונד. זהו, זה כל הגביעים שלי, יש לי משנת 2004, 2005, 2012, ומאז, ברוך השם, הכל מקום ראשון, מקום ראשון מר ישראל, מר צפון מקום ראשון. מר ישראל, אלוף האלופים, הוקרות, ליאור גניש, מר יוניברס, יוניברס. והיה לי איזה יום אחד מישהו מקרה שהוא רצה לעשות ניתוח, שקל 130 קילו. והיה לו מאוד מאוד קשה. והוא אמר לי, תשמע, אני רואה אותך כל הזמן, אני רואה אותך בעיה מתאמן, לפעמים אני יושב פה וזה בכיסא וזה, וואלה, תשמע, אני רואה אותך הרבה זמן. ואני מת לעשות, להתחתה וזה, אבל אני לא מצליח, נראה לי שאני הולך לעשות ניתוח טבעת, וזה, אמרתי לו, תשמע, בוא אני אנסה לעזור לך לפני שאתה עושה את כל הדברים האלה, אולי אני יכול לעזור לך. כי אני טוב בזה, אני יודע לעשות את הדברים האלה, עזרתי לאנשים. הוא אומר לי בסדר, הוא הגיע אליי, ו... זה היה תקופה קצת ארוכה של כמה חודשים, מעל אפילו חצי שנה, אבל בסוף הורדתי אותו איזה 48 קילו, ואז הוא התחיל להיות, הוא התחיל לרוץ גם, והתחיל לגלוש, והחיים שלו השתנו, וראיתי שאפשר לעזור לאנשים בלי ניתוחים, בלי דברים, אורח חיים בריא, שהוא יכול לאכול, ולהראות לו שזה לא כל כך קשה, שהוא מסתכל עליי, והוא רואה שזה לא חלום. אתה מבין, החלום הזה יכול להפוך למציאות, זה הכל בדמיון שלו, ואתה יכול להבין את זה ולראות שאם אתה מסתכל על זה, אתה יכול להגיע לזה. אין דבר שהקדוש ברוך הוא ברא שאי אפשר לעשות את זה, אם לא היינו יכולים, זה לא היה כאן. אני לא יכול להסביר לך את התחושה הזאת, שבאדם בא אליך, מסתכל לך בתוך העיניים, ואתה רואה את כל האישונים שלו עם האש, והוא אומר לך תודה שהצלת את החיים שלי, ולוחץ לי את היד, וזה כל כך ממלא, זה דבר, זה הרגשה ותחושה שאי אפשר לקנות אותה בשום דבר שבעולם, לא כסף ולא שום דבר. זה משהו שאי אפשר לקנות את זה, זה הרגשה שאי אפשר, אי אפשר להסביר את זה. ובשביל זה אני כאן. ליאור הוא לא כמו כל אחד מהמאמנים, ליאור כבר, הוא לא חבר, הוא לא מאמן, הוא כבר משפחה. אם זה אומר שיחות ב-12 בלילה, ועוד הורדת על הבוקר, וליאור נפלתי פה, וליאור נפלתי שם, הוא תמיד תומך, הוא תמיד שם שצריך. ליאור הוא כמו אח גדול, הוא חבר טוב, הוא זמין בשבילי 24/7 בכל שעה, בכל רגע. בכל קריז, ויש המון קריזות שאתה לא אוכל מה שאתה אוהב ורגיל, במיוחד שכל הסביבה שלך כזאת. סגנית מיס ביקיני, אליפות פיתוח גוף, 2018. עוד לא ראיתי מישהו כמו ליאור, מבחינה מקצועית, מבחינה אנושית, מבחינת הליווי. באמת, אני זכיתי בו שיש לי חבר כזה בחיים, ואני ממש מודה לאלוהים ש... הפגיש ביני לבין המלאך הזה, וזהו, עשיתי את היעד שלי, מבחינת ליאור, היעד הבא.
הגוף שלך, 90.6? זה מכנס כבד. אה, זה המכנס? כן. מסת שריר, 67.7. שזה? שזה אומר שאתה צריך להוריד את השומן שלך בגוף. 67 זה קצת שומן? קצת, זה שומן או שזה שרירי? זה מסת שריר. זה טוב או לא טוב בשביל שריר? לא, עוד קצת זה צריך. אוקיי. אתה שותה הרבה... לא יודע על מה אתה מדבר. מים. אתה שותה. אני לא רוצה להגיד מים, אבל אתה שותה הרבה. הוא לא אומר כאילו שאני נראה כמו בחור בן 18? האמת שלא. יש לך הכל עובר. אבל על הידיים שלך, אתה רואה? הוא שוקל גם את הידיים. 44.3, 4.3, אתה רואה? סבבה, לפחות זה זה. זה כמעט זה גם ברגליים. למה יש דבר כזה שלפעמים זה לא זה? כן. כי הגוף שלנו לא זה, אלא אחרי זה סדר. אחי, אני. אז מה אני אגיד לכם? ליאור זה בן אדם שבחר לקחת את כל הניסיון ותהילה שצבר למקום אחר. לעשות עם זה משהו טוב לאנשים, להציל חיים ולגרום להם לקבל בחזרה את האור בעיניים ואת התקווה בלב. שאפשר לחיות אחרת, עם תחושת ביטחון ואהבה עצמית. תהיו אנשים טובים. אוהב אתכם. תודה רבה לך, אמא. אוהבים אותך.